שלום, ואיך קוראים לך? אני קוראים לי דינה רוזנברג. וואו, נעים להכיר. אני קוראים לי חיים. אנחנו מפיקאים, אני קראו לי דינה גובן זינתי, זה מפיקאים. עכשיו אני מספרת על בעיה. אני באה אחרי השואה. כן. זה שואה? כן. גרמנים לא השאירו לך. כן. הוא היה במחנה ריכוז. נתנו לו מקום, אבל היה חשוב. בא לפה 49. את יודעת, לא היה בתים עד עד השכונת ההר. אני הייתי צעירה בת 17. הכירה אותי? הייתי צעירה, אבל הייתי יפה. ואני סבא לבד. הוא נשאר לבד. לבד? כן. וואו. משפחה על כך. בשבילה, וואו. אנחנו 2,000-3,000 שנה. דורות, דורות, דורות. מאז שלמה המלך? נכון. הם לא יצאו מתי נחרב בית המקדש. לא ברחו. יפה. כל היהודים ברחו. אנחנו נשאר, לא רק אנחנו, כמה משפחות. וואו. הרבה משפחות היה עכשיו בסיבה שם. כמה משפחות היו שם. באונייה, אני לא יודעת איזה אונייה. היה לבד, עלה לשכונת ההר, לא היה בתים. היה לו משהו, התחתנו, לאט לאט. Practical, biblical, education and training for Christians around the world, serving the people and land of Israel with unconditional love and an uncompromising faith. Please make your donation today. Your monthly gift is a commitment with us in blessing Israel, blessing God. The Aliyah Return Center,